היי, קוראים לי קלואי. פגשתי בחור מה זה חמוד, שזוף כזה, ראפר. קצת מוזר עם הקטע הזה שהוא לא שותה, אבל מה אכפת לי? אני אשתה בשביל שנינו. אמר שקוראים לו אמיר. אמא שלי אמרה לי, מה השתגעת? לצאת עם מוסלמי? אמרתי לה, ואני אומרת גם לכם, אתם סתם מלאים בדעות קדומות. אמיר בחור מקסים, מדהים, ואני בכלל מתגעגעת לבירה. והוא מתנהג אליי ממש ממש יפה, שומר עליי כל דקה שאני מחוץ לבית. חוץ מזה, זה לא כאילו מחר אנחנו מתחתנים. אז התחתנו! היה טקס מקסים, לקח לי קצת זמן להתפרגל לדברים כמו רמדאן, וחברות שלי עד עכשיו לא נרגעו מהקטע הזה של הכיסוי ראש. אבל השריעה מלאה בדברים יפים, ודעו לכם שבניגוד למה שאתם חושבים, האסלאם הוא דת של שוויון. נוי, עם מי את מדברת שם? תכירו, זה בסם הצטרף אלינו לפני שבוע ימים. אני רואה את המבטים שלכם, איך אתם שופטים אותי, גזענים. זה מה שאתם. אתם לא מבינים את דרכו האמיתית של אללה. אתמול אמיר הסביר לי אותה בלילה, עם שתי כפות וחגורה. המערב הרקוב עומד בפני כיליון. שום דבר לא יעמוד בדרכו של אללה. אבל היום אני קצת עצובה. אתמול בלילה אמיר אמר לי שהוא רוצה אישה שנייה. על גופתי המתה אמרתי לו. חבל, לא הייתי צריכה לדבר.